שלום לכולם. אנחנו בפרשה, יש לנו מאבק בין נוח לעורב. מה המשמעות של הדבר הזה? אז אומר החתם סופר שהעורב לא מאמין לנוח שאפשר לצאת החוצה. במילים אחרות, הוא לא מאמין בתורה שבעל פה. הוא לא מאמין בתורה שחיה בתוך המציאות. הוא לא מאמין שהאדם או המציאות יכולים לשקף תורה. זה יכול להיות עבור רק מלמעלה. לכן הוא לא מוכן לצאת מהתיבה. הוא לא מאמין לו. אותו מאבק יש עם אחאב. אחאב לא מאמין שיריחו תחרב. ואליהו, כדי להראות לאחאב שגם הוא יכול לגזור שלא יהיה מים, התורה שבעל פה תעבור דרכו, גוזר שאין מים, ומי שמחלקל את אליהו הנביא, זה שוב העורב, וזה התקנה שלו. העורב עכשיו מתקן את מה שהוא קלקל מקודם. תשבי, יבושת, פה יש מים והם נעצרו, שם זה הפוך, חסר מים, זה התיקון של זה. העורב, כתוב שהוא אכזרי לבנים שלו, כי תורה שבעל פה היא מחברת בין הדורות, היא חיה בתוך המציאות, והעורב לא חי את זה, לכן יש לו אכזריות, זה אכזריות של תורה שבכתב, של מקרא, בלי תורה שבעל פה, בלי החיבור לתוך המציאות, בסוף העורב מתקן את זה, יהי רצון שבפרשה הזאת, מפה אנחנו מתחילים, שיהיה לנו את התורה שתחיה בקרבנו. שבת שלום לכולם.